יש מי שמנסה להפיק רווח מהקשר הזה בין ההתנתקות לבין הטרור והקסאמים, וזה בנימין נתניהו וחבריו בליכוד שאומרים, אנחנו כל הזמן הזהרנו וזעקנו והתנגדנו להתנתקות. אז כדי להזכיר נשכחות, נכנסנו לארכיון ומצאנו כיצד הצביעו נתניהו וחבריו על תוכנית ההתנתקות. בוא תראה. ובזה איתם הסיפור הזה ובא לציון גואל. אני מקשיב. לא, אין לי טעות, אבל אני חושב שאתה תפסיד יחד עם ראש הממשלה. ואז לא תהיינה בחירות, תוכלו להמשיך. אני חושב שהתוכנית הזו, בסייגים האלה, ראויה לאמון. היא תוכנית לא קלה, אבל היא עשויה בהסתברות די גבוהה לשפר את מצבנו הגאו-אסטרטגי. סילבן שלום, בעד. ישראל כץ, בעד. לימור לבנת, בעד. בנימין נתניהו, בעד. חברי הכנסת!